ביחד, והוא יגיד מה זה היא והנחל. זה יהיה קידוש השם. ויש לי מקום צנוע, יפה, מקום של השירים ברובע היהודי, יש להם אולם קטן בשביל עיתונאים. במקום של שריד בית מקדשנו, יש שם שרידים של בית המקדש באולם. והם יהיו בשמחה, הם מכירים את הנשיא המדינה. מה זה עולה, מה עושים, איך... כי אנחנו רוצים בכל ליבנו לפרסם את רבנו בעולם. בכל לבבנו. אז שאלתי, מה עושים? אמרו לי, 400 שקל. אז אמרתי, יש לי. כן. לא נתתי להם עוד, רק יש. כן. יש 400 שקל לפרסם את שם את רבנו. כן. אבל בשביל המסיבה צריך להזמין את הנשיא, שיראו שהוא מכיר את גדולת רבנו. כן. ושהוא ידידי מיודד וראה את הספר, ובמקום מאוד מאוד מכובד. ברובע היהודי, במקום צנוע ויפה, ומקום שיש מקום לשבת לעיתונאים, וגם אפשר לתת להם סרט, שיוסי עשה סרט, ויראו את הסרט, איך אתם מדברים על מעלת רבנו בסרט, והעיתונאים יכתבו מה שהם רוצים, וזהו, יש, הכל מוכן, החתונה מוכנה, הנשיא מדינה בוודאי ישמח לבוא. הוא ישמח לבוא. כן. הוא מוכן להראות שהוא מחזיק מיהדות. הוא למראה לשם מוסד, לשם גדולים. שום כבוד. שום כבוד. אבל לעניין הזה, זה קידוש השם גדול, כל המדינה יראו, הנה, כמה בן. שזר, הרי הראשון. אחר כך בן צבי, ואחר כך עכשיו יהיה הרצוג. ימין היה אצלי ביום שישי. ימין. בא אליי לאשקלון. כן. עם 8,000 פתקאות. 8,000 פתקאות פשוטות. פשוטות מאוד. זה היה הצדקה של איזה אדם באשקלון. כן. שעובד בדואר. כן. והוא יחלק את זה לאנשים שעובדים בדואר, והם יחלקו את זה בתיבות של הדואר. מה כתוב בפתק? כל תיבה הם יכניסו פתק. שכתוב שם סגולה להגיד את שם רבנו, וסגולה לשידוך ולפרנסה ולברכה. והוא עובד בדואר, והוא יעשה את זה. יש על הפתק לעילוי נשמת אבא שלו. אז הוא תרם את זה, הוא תרם 250 שקל לעניין הזה. טוב, עכשיו, מה עם ההצעה של, עם המסיבה הזאת לעשות את זה? אז אשתי, היא תרמה את זה בשביל לצאת לרפואה שלה, לרפואה של חזקיהו, שיהיה לה רפואה שלמה לקדש שם רבנו, לפרסם את הפתקאות יותר יפות, משהו יותר יפה. אז אנחנו חשבתי בדרך לירושלים, שאם אני יכול לבקש ממכם לשלם לה... למסיבת עיתונאים עם הנשיא, כן. הרצוג, על ידי הנחל, כן. ושם ניתן גם בתקעות יפים לעיתונאים, סגולה להגיד גם את שם רבנו, אבל נעשה משהו יפה. יש לה גאולה, זה לא סתם. חשבתי בפסח שני, אולי בפסח שני, אולי בדרך למה? אחר. למה עכשיו? אלה ראש חודש אייר. אולי מיד. אני השם רופך. אבל חשוב. קודם כל, אנחנו צריכים, אלו יפי קיור. שמה? אנחנו אמרנו שנשלח מהדואר. אני מבין שרק שמו של רבינו יכול להכניס את עם ישראל לספרי רבינו. רק שמו של רבינו יכול להכניס את עם ישראל לספרי רבינו. זה המפתח. בלי זה שנפרסם את שמו, אי אפשר בשום אופן לגשת לספרים. אפילו הברסלב, חסיד הברסלב, לא מבינים כלום מספרי רבינו בלי הפתק. לא מבינים. ולא רואים כלום בלי הננח. לא רואים היום כלום, עיוורים. עיוורים וחרשים לא רואים כלום. רק בפרסום שם רבנו, זה מפתח להיכנס אל רבנו. בלי זה אי אפשר, בלי שאומרים את זה. אני רואה אנשים פשוטים באשקלון שיותר קרובים מאשר חסידי ברסלב פה במאה שערים. כן. הם רואים באמת. על ידי הפתק. על ידי הננח. הם אומרים מהננח. הם אומרים את זה, אומרים את זה, זה מספיק בשבילם. אמר יהודי אחד שעובד במפעל לאיזה רב באשקלון, הוא אומר, אני אומר את זה, ואיפה שאני הולך, הכל מצליח לי. זה עניין לפרסם את זה, לפרסם. וראיתי שרבנו מרמז לנו,
בתורה למד ב' חלק ב', תורה חלק ב' ליקוטי מוהר"ן, שם גימטרי הספר. הספר. שם זה גימטרי הספר. שם רבנו זה ספר. מדפיסים הרבה פתקאות, מדפיסים ספרים. אפילו לאלפים זה מדפיסים. אם זה סוד הגאולה, תשאל. זה סוד. אז צריך לפרסם את זה מיד. אם אנחנו מפרסמים את זה, עם ישראל בכמה, במעט זמן יפרסם שם רבנו, וכולם ירצו את ספרי רבנו. רק לפרסם את שם רבנו, להכניס את זה לכל יהודי ליד. אין מנהיגות. כולם יודעים שאין מנהיגות. לא יודעים מי המנהיג. לא יודעים מי... הליכוד, יום אחד הליכוד, יום אחד המערך. יום אחד המערך. יום ליכוד, יום מערך. לא יודעים. יום יום, לא יודעים מי יהיה לנו מנהיג. שמיר הוא ראש הממשלה. כן, אבל זה זמני, כי יש מלחמה בינו לבין המערך. על השלטון. מה צריך לעשות? העיקר, המצב קשה. העם סובל מאוד. מאוד מאוד סובל. כולם מרגישים שזה לא אמת. שעם ישראל צריך מנהיגות. כן. כן, כן. ומרגישים את זה. זה ממש מרגישים שזה הזמן שצריך לקרות דבר מיוחד מאוד לעם ישראל. כן, מה זה? ואנחנו זכינו, אתם זכיתם, לפתק הזה, הצילום הזה, לפתק האורגינלי, יש לכם את האורגינלי? כן, בצפת. ברוך השם. הפתק הזה, הוא מעורר הרבה אנשים בעם ישראל שכן יודעים מזה, אבל עדיין לא כל עם ישראל יודע מזה. איך עם ישראל היום רוצה לדעת היום מה הוא צריך, איך הוא יכול להיכנס למצב אחר. הם מחפשים, עושים שביתות. שביתות רעב, שופטים רעב ליד הכנסת, ובמלכי ישראל, בכיכר מלכי ישראל, כיכר מלכי ישראל זה ככה. אני רוצה שביתות. יש הרבה, בסדר, זה יורר. איך מביאים את, איך עם ישראל, מה עם ישראל היום? יש איבי הנחל. מה לעשות? מה עם ישראל צריך לעשות היום? בשביל לצאת מהמצב הזה. עם ישראל היום צועק, לא יודע לאן לצעוק. צועקים, הנשמות צועקות, תצילו. רואים שכולם נמשכים לרבי נבנת. כל העם, בכל רואי לו, נמשכים לרבי נבנת, וזה יבוא על חינם, ויש בו זה עניינים פלאים שאנחנו לא יודעים. פתאום, נתפרסם רב נחמן ונתפרסם הפתק הזה שהיה בסוד 50 שנה 60 שנה 67, כן היה בסוד, כל רואים לא ידעו ולא המדינה ולא... רק נתפרסם בדרך נס, הוא נמצא הפתק נמצא, ובדרך נס נתפרסם עכשיו. מה עושים עם ישראל עם הפתק? מה עם ישראל צריכים לעשות עכשיו שנתגלה הנס של הפתק? מה עם ישראל צריכים? העיקר צריכים לפרסם את שם רבינו שכולנו בכל רואים תלוי בו. העיקר והיסוד שהכל תלוי בו, הוא נתקב לצדיק ואמס, לרבין הפרוש. אם אנחנו לא נסתכל על הרבנים ולשקר, העולם בעצמו יבחר לא את רבינו, זה מספיק. זה התיקון לכל הרבנים, לכל השקר, זה תיקון גמור. ונצא מן הגלות, ונזכה לגאולה שאנחנו מקווים כל כך שנים. כן, עכשיו הוא סף הזמן. אנחנו מקווים, יש עוד 200 שנה, זה גם כן הרבה בשבילנו, אבל אנחנו לא יודעים, לא יודעים. רבין הקודש כבר גילה הקץ,
יש ספר, ספר... מגילת סתרים. מגילת סתרים. שם הוא רבין הקודש גילה את סדר רבי נמשיך. ומתי יבוא? באיזה חודש, באיזה יום. אבל זה נעלם איתנו, לא יודעים. זה נכתב, גם כן טוב, זה נכתב בראשי תיבות. אבל יש פה כל העניין ביית המשיח, כל העניין. איך יבוא, מתי יבוא, כן. הננח, החתימה של רבנו. יום. עם ישראל שנרחרו, יבינו בפתק שהעניין של החתימה הזאת, כן. הם, זה חתימה חשובה, מה עם ישראל, עם ישראל צריכים לעשות עם, עם, עם השם של רבנו, הם יכולים להתקרב על ידי זה? על ידי השם הזה? אני לא יודע כלום, אני יודע רק שיש חתימה מרבנו. האם זה מסוגל? כל הפתק הזה, זה, רואים שזה לא, לא, שזה לא משהו לידע. זה עניין למעלה מהטבע. האם זה טוב שיגידו את זה? שיגידו את השם הזה? שעם ישראל יגידו או יזמרו את השם הזה, נענח? כן, זה, כן. זה, כן. זה, זה, זה מקרב, את ה, מקרב את הגאולה, כן, שיגידו כן. ויזכירו את שמו? כן, כן. שיתפרסם שמו בכל העולם. זהו השם שלו. נענח זהו עיקר, זהו כולל בו כל הגאולה בכל, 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 בכל הישועות. איזה אופן? כלול בזה השם. זה כי עיקר הוא תולי ברבינו. העיקר הגאולה, עיקר בית המשיח, תלוי בקרבות הצדיקים. שידעו העולם שיש צדיקים, יש צדיקים קוראים לרבינו ותלמידיו, רבינו הקודש ואנשיו. זהו עיקר הגאולה תלוי בזה. זה מותר להודיע לפרסם לכל עם ישראל. כן. עד עכשיו לא אפשרות לדבר מזה. כי העולם לא ירצו להתקרב. אבל עכשיו אפילו עכשיו, איך שאנחנו, אם אנחנו נתקרב לרבינו רב נחמן, אז יבוא משיח ויהיה הגאולה, ויהיה ניסים ונפלאות כאלה שלו, אוי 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 אוי. יותר נפלאות מיציאת מצרים ומכל הניסים שיש בתורה. זה ככה ברבינו, אנחנו לא יודעים כלום. רבין הקודש הידיע וגילה טיפה מן הים מזה. יש בספר המידות הדיבור מרבינו שגילה ביאת המשיח תלוי בקרבת הצדיקים. נו, אנחנו יודעים את דבר רבינו עם מעיינות. כל דיבור הוא מעיין חוכמה כן. וגם זה העניין שגילה רבינו, גילה, שהביא את המשיח הזה בקרבת הצדיקים, ואנחנו יודעים מה זה, מי הם הצדיקים. רבינו ואנשיו, אמיתיים, לא השקרנים. יש שקרנים הרבה, ברוזלב, בברוזלב, כן. יש שקרנים, אבל זה לא בחשבון, זה לא ברוזלב, ברוזלב זה רק אמת, שקר בברוזלב. אפשר לומר שהתקרבות לצדיק האמת, ההתקרבות בשביל אדם חילוני, אדם שלא יודע יהדות. צדיקים זה אלו של רבים, והם הצדיקים, רבני הקודש והעיקר, ותלמיד הקודש הבנת. אבל יהודי היום ברחוב שרוצה להתקרב לרבינו ולא יודע ספר תורה ולא יודע כלום,
האם בשבילו להתקרב לרבנו על ידי הזכרת שמו, מה שכתוב בפתק, האם זה יפתח לו, יעזור לו להתקרב לצדיק? כן, כן, כן. שיזכיר בכל עת צרה, בכל עת ובכל שעה, ננח. שישיר את זה וישיר בשמחה. איך? איך, איך? כן. איך? זה דבר קל, וזה העיקר הכל. כי העיקר היא רבינו, רב נחמן. נחמן. זה פשוט כפול משורה של דבר, ועשרה אותיות עם עשרה מין נגינה שגילה, עשרה מין נגינה שגילה, וזה תולי הכל. כל הגולה. רק להגיד בבקר בפה, נענח, בסיר, בצמחה, נענח. על ידי זה יתקרב כולם מרבינו, וזהו כרגע. עיקר הגולה זה רבינו. זה השם, נענח, זה עיקר הגולה. נענח, נחמן, נחמן. מיומה. זה יצור לי עיקר הגולה. זה מסוגל לכל אחד, בכלל ובפרט, כל אחד שיתפלל ויגיד בפה זכות רבינו הקדוש שיגן עלינו, על כל ישראל. זכות נענח, נחמן, נחמן מירון. אם נגיד לעולם, אם אתם אומרים לעולם, העולם היום, אפילו הרחוקים שביותר, הם מחפשים דרך פשוטה מאוד, ודבר טעים מאוד וקל מאוד, בשביל להתקרב לקדושה, להתקרב לצדיקים. נו, צריכים לפרסם את זה, שהעיקר הגולה תלויה ברבין רב נחמן. להתקרב אליו. מה להתקרב? ללמוד שפריו ולקיימן. אז יהיה הכל זה, אז יהיה העבודה השלמה. מה עיקר ההצעה של רבנו? מה עיקר העבודה? זה עיקר עבודה, שעיקר מה שגיל הרבנו, אמת כזה, שאין בו אוילום אמת כזה. וגם אנשיו אמיתיים, אם יש להם חלק בזה. וזה עיקר מה שאנחנו צריכים ללחום ולהתגבר על כל הסונם, על כל... יהיה פלאות כאלה שכל העולם, כל הגויים יתייהדו. כן. יהיה פלאות כאלה שכולם יירו בעיניהם את השם יזבור והתורה והאמונה וזה רבינו הקודש הוא בכוח כל דיבר שגילה ועולם שיש ממנו מתלמידו רבי נתן הליקוטי הלכות בקוטי מרון כל דיבור שלוהם זה תיקון כל העולם ועל זה היה במשיח והיה הגולה השלמה. כל הגולה תלויה בין רב נחמן. שנזכה להתקרב אליו, ללמוד ספריו באמת ולקיים ולקיימם. זהו... יגלה וידריך אותנו לכל התורה, לכל... זה העיקר השורש והעיקר רבינו רב נחמן. כל תורה, כל דיבור, כל מעשה, כל שיחה שגילה בעולם, זה הכל בחיותנו ובתקוותנו. וזה יהיה הגולה. זה דבר ידוע לנו. בקבלה שרואים בחוש
שהמחלוקת שהיה המודף זה היה עניין הגולה. זה מתבשל בזמן שהבין הקודש היה מועדון. זה מתבשל, מתבשל. אז זה כבר די קרוב, נכון? זה כבר מתבשל הרבה זמן, אז זה כבר מאוד קרוב. זה קרוב מאוד. העניין הגאולה השלמה ביד משיח. בוודאי. בכל רגע שיהיה עם ישראל יתקרבו לרבינו ולא ישמעו לכל הבנים, לכל המתנגדים. כן. אז יהיה גאולה תגב. כן. והרחוקים יגידו נה נה, זה מה שהם צריכים, הם צריכים פשוט, זה יקרב, זה יביא אותם. קודם כל. לקבל. מי שיקבל, יקבלו, יקבלו. אפילו אחד, כשמתקרב את הרבינו, זה התקרב את הגודה. כן, זה ידוע לכם. ויכולים לראות. כן, ולהבין שמעשיות כאילו לא היה, אין בו היום לא היה. רק משיח יגיד פרש על המעשיות, וגם על הקדם הרן. כן, וזה הוא החיות של כל עם ישראל ושל כל העולם, תיקון כל העולם. זה עניין חדש, עניין הגאולה השלמה, שלויה אחרי הגלות. עכשיו הגאולה, היה כמה, היה גאולות, והיה אחרי גלות. אבל עכשיו, הגאולה הזו, לא יהיה אחרי גלות. כבר, כן. ויהיה ניסי ונפלאות כאלה בעולם, מתגלות כזה שיתקרבו כל העולם לשם מזבוח וכל השורים והפקורסים והחויקים יהיה להם תיקון ממה שאפשר, יהיה להם תיקון על הרבינו. זה בדעת הוא לראות עיקר הגאולה שלנו ושל כל העולם. זהו, עיקר הגאולה, ספרי רבינו אומר, כן, ללמוד לקיים. עוד יהיה עולם אחר. ועכשיו בחושך, גלות, נתרחקנו מאוד. אבל רבינו אומר, הוא מכר בכל עולם, את כל אלו שנדמה שאי אפשר לקרב עם משום שבעולם. הרבה נקודש יכול לעבור. הוא יכול לתקן ולרפות ולהחיות ולקרב. יש מזבוח, התורה, לאמונה, אקו תוליבוי. שהעם יתקרבו ויסתכלו על רבנים ועל מתנגדים, והם, כל אחד יכול לראות מה שהלכותי תפילות, ומה זה לכותי מרון, ומה זה לכותי הלכות, ומה זה לכותי עצות. זה יהיה אוילו חדש. יקרב כל אוילו מהשם זרוח ולתורה עולם חסד ייבנה. נכון? שיר של חסד. שיר. חסד. עין בית. זה עם בית חסד, פשוט קשור לשמור בו, זה היה ניגון, חסד, כן. שבעים ושניים נימין, כשל הכינור. הבן הקודש כבר אמר, הכנתי כבר הכל למשיח. הוא כבר הכין לנו כל האישור, כל מה שאנחנו צריכים. אבל לא שמים לב, לא יודעים. אז הוא נמצא בעולם. הגאולה נמצא בעולם.
כן, ולא יודעים. הסתם. רק ממשיך באסון. הכל רואים וממשיך מאסון לרבינו. ואין רואים שזהו הגולה. הכל רואים. סבא, הספר איבי הנחל. ספר איבי הנחל שנתתם, עכשיו נתתם לנשיא הרצוג. יו. זה הספר, זה מכתבים שכתבתם לנשיא שזר. כן. כל מכתב הוא אמר לי, הנשיא שזר. הוא אמר לי, כל מכתב שבא לו, הוא תגב הלך לנשיא בנצי. ושניהם קראו שהעיקר הוא רבי נבלבל. כן, הם השכימו למכתבים, הם נשרשמו מאוד. שניהם. זה מצווה לפרסם את זה. שזר ובנצי או ידידים, כולם יודעים. ובזמן שהוא היה נשיא, הוא נכנס אליו בכל זמן, בכל איזה זמן, וכשהקיעו המכתב, כל המכתבים הוא ראה אותם. ואני הייתי אצלו ואצל בנצי גם כן. הוא היה בטבריה, ואני הייתי אצלו במלון, ונתתי לו במתנה ספר לקוטי לאחוז, ו... אז מה מעכב? אבל רואים שהמכתבים האלו, שני אנשים, הם החליטו שזהו הגולה. הנשיא שזר ראה גם את הפתק, אני יודע. הנשיא שזר. כן. ראה את הפתק. כן, כן, ודאי. ומה הוא אמר לך? הוא קיבל את זה. ואמר שזה חתיכת נייר יכבוש כל העולם. ככה אמר לי. למה לא פרסם את זה? למה לא גילה את זה אז? מה הוא אמר? מה היה? הוא הגיע. הרי למה היו חייקים לגמרי מברסלב. רק עכשיו אפשר לדבר, כי הרי לא ממשיך מעצמם. לרבינו. אבל הוא קיבל את זה בשלמות. כן. שניהם, שניהם. גם הנשיא בן צבי. גם הנשיא בן צבי וכל המכתבים, הוא הלך אליו ושניהם קראו את המכתב, ונתרשנו מאוד. אז משיח מחכה. זה רק אני יודע. הוא סיפר לי, שזר. הנשיא שזר סיפר לי. שכל מכתב שבא לו, הוא הלך תקיו לבן צבי, לנשיא בן צבי. והנשיא בן צבי שיבח מאוד המכתבים. גם הנשיא הרצוג כתב לכם מכתב... כן, כן. אתה יש לך? אני לא שומע. הנוסח עכשיו? אני שמעתי, זוכר שהוא אמר... איפה הוא... אצל מורבנדור. כן, שהוא מאוד מעריך. צריכים להגיד לו שזה שלי. הוא מאוד מעריך את זה. הוא כתב שם שהוא מאוד מאוד... או, זה נורא מאוד. מעריך את... כן. אז עכשיו למה יש לו? ויכולים אפשר על ידי... אז המכתבים האלה מקרבים את עם ישראל לרבנו, זה טוב שאנשים יהיו להם את הספר איבי הנחל, זה מדבר מ... כן, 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 הוא בעצמו נתרשם מאוד, מכל המכתבים. מכל העניין, כן. והוא לא כל כך מהר, הוא מדבר דברים כאלה, מה שדיבר על המכתבים. מה עכשיו אנחנו צריכים לעשות? גם כן רואים הקבלה, אבל אולי צריכים לקבל מן הרשות לפרסם את הקבלה. את המכתב. הוא שלח עדיי. הנשיא הרצוג. אבל לפרסם צריכים לקבל רשות. ודאי, ודאי. או צריכים לדבר עם אביבה, שהיא תדבר איתו, אם הוא מסכים לפרסם את המכתב. זה דבר גדול. כן. עכשיו, כשנעשה לסבא מסיבה בבית הנשיא... זאת אומרת, הנשיא שזר, והנשיא בן צבי, והנשיא הרצוג. שלושה. שלושה נשיאים. מזומן. כן.
אנחנו רואים שהבית הנשיא מקבלים אתכם עד היום הזה ב... כן! וחשבנו שיהיה טוב. בפרוט עכשיו, אחר שיצא איבי הנחל החדש, איבי הנחל, הם כולם, הם מסתכלים עליי, כבר כצדיק. נו, אבל זה מקרב, זה הספר, איבי הנחל, מקרב את כולם, כולם. מי שקורא בספר, הוא אומר שזה פלא. כן. אז נעשה מסיבה לכבוד סבא. מה שהתפיס הנשיא, הוא בדק כל המכתבים ולקח התמצית ולקח, הוא התפיס 32 מכתבים. לב. כן. ובזה הוא פתח שער גם להתפיס, צריכים להתפיס כל ספר בינו וגם כל המכתבים שיש עוד, שלא ימד את זה. יש אצל... עורך דין, יהודה עשמה, בתל אביב. ברננה או בטולי? לא, הוא ברננה, הוא עורך דין ברננה. יהודה עשמה. כן, רובין. רובין. זה העורך דין שהיה ברננה? זה שהיה לוקחי לחתרים למקווה? כן, כן. כן, רובין. רובין. כן, יהודה רובין. הוא... יש לו כמה מכתבים שאתם... יש כמה מכתבים שמצאו בזמן החיפושים. בגנז. הוא לקח אותם. טוב. צריכים להגיד לו שנצלם את זה. נצלם את זה. כל מכתב הוא... גם אני חושב בגנזך של המדינה יש עוד. גם בגנזך של הנשיא שזר יש עוד מכתבים שנמצא בעזרת השם. שיימצאו, שעוד לא מצאנו. כן, יש עוד מכתבים. לפרסם את הפתק בכל הדרכים, ברדיו, בטלוויזיה, בכל... הפתק, אפשר לפרסם אותו בטלוויזיה וברדיו, בכל האמצעים, כן, אין בעיה. כן, כן, כן. זה מסוגל מאוד בכל לאחד שצריך ישועה, יש לו איזה צרה, יש לו... מה שיש לו איזה צרות, שישירו בשמחה את השם. אתה שם מלחבן, הוא יכול לעזור לנו שנזכה העיקר להתקרב להתרה, לאמונה. אמונה אמיתית. יש אמונות הרבה, יש אמונות, גם בגויים יש אמונות, אבל הכל שקר. אמונה אמיתית זה עניין מיוחד. יורם. כן, יורם ויניקור. הוא בכל את היום. כן, כן. בלילה הוא לא צריך אותו. חולון, כן. בחולון, כן. בחולון? כן. בלילה יכול לתת לנו אותו. הוא יכול איתנו. וניסה... בכל הערים.
עם רמקול וגם פתקאות, ספרים עם פתקאות, לא, כן, הניגון, הניגון של רב, של איך קוראים לזה? בקסטה. הקטטות, כן, קטטות. בקסטות. כן, גם וידאו. שם, כל הלילה, בכל מקום. מה שרש, מה שרש בו היום, שיש שם נחמן מברוסלב. סבא. כן, אם קוראים לדבר הכל. טלוויזיה אפשר לעשות רש בבת אחת לכולם. אם יצא מניעות מהממשלה. למה שיהיה מניעות? אוהבים את רבנו. הם יגידו צבאים נותנים להם מנוחה. למה? לישון. אז נעשה את זה. אז נעשה את זה ב... הם יבואו ירקדו איתנו, הם יצאו מן הבית. כן. וגם בטלוויזיה. בכל איזה צבאים. גם בטלוויזיה, כל המדינה רואה בבת אחת. כן. כן. אפשר לרקוד ולשמוח ושכולם רואים באותו זמן איך אנחנו רוקדים ושמחים ברבנו. כן, כן, כן. צריך לדבר, יש שם... תשאל אותו, אתה רוצה לשמוע את התשובה גורה. יש שם פקיד. מרדכי, הויזמן, הויזמן, חיים. הויזמן, כן. שהוא... על ידו אנחנו יכולים לעשות בטלוויזיה מה שאנחנו רוצים. הוא מקרוב לרבנו. אז זה טוב לראות את זה בטלוויזיה? תשאלו אותו אם זה טוב, זה כלי, כי זה כלי שיש עליו... כן, כן, בוודאי. לא, זה כלי של מחלוקת. בוודאי. תשאל, זה כלי של מחלוקת. אף על פי שעושים שם מחלויקס בטלוויזיה, לא שמים לב לזה. רבנו עולה על כל זה. אפשר בטלוויזיה לשמוח ולרקוד. כן. נקבל נפשות אמיתיות שבאו ונרקוד ונשור ונזמר ונשור. כן. אבל עכשיו תשאל אותו. וגם כן, אנחנו יכולים לרקוד בכל הרחובות, בכל מקום, עם אוטו. בכל מקום של רמזורים. כן. יש שלא יכול... שצריכים לעמוד. כן, צריכים לעמוד שם. לא, צריכים לעמוד גם כן. כן, פה, שאנחנו נשענים, מדוע הם נשען? צריכים להודיע לפרסם את האמת, זה מתקבל. כן. הרבנים, וזה שח לכל הרבנים, ואם נשארים עם רבנים, עם יהודים, אבל לא צדיקים, אבל יש בהם שקר והם מחפשים כסף וקוראים פרסום. אין לנו שמשך לשים קשר איתם, עם האמת. אמת מארץ תצמח, סוף האמת לנצח. זה טוב שעם ישראל ישמעו ממכם מה שאתם אמרתם על הרבנים, שידעו להודיע לעם. כן, שהכל שקר. שזה לא אמת. הם יגידו אמנו מה שיגידו, אבל הם לא רוצים להכניע עצמם, הם לא מחפשים אמת, הם מחפשים כסף וכובד. כן, זה גבה. זהו. העם רוצים... כמה זמן זה ייקח? גם עם יצחוק אני... לא צריך להתחיל עוד כמה זמן זה ייקח התהליך. אז אנחנו נתחיל לרקוד ולשמור ברחובות, זה לא ייקח הרבה זמן עד שכל עם ישראל ירצו את זה גם כן. כן, כן, בכל כבר. כולם יצטרפו. עם ישראל מחפש היום שמחה. אני חושב שהוא בלילה הוא ייתן לנו את האוטו שלו. ויש לנו, יש נהגים שהם... ברוך השם, ברוך השם, יש לנו הרבה נהגים. הוא בחסר. כן. אבל אוטו, הוא ייתן, בלילה הוא ייתן. כן, כן. אפילו ביום אתה שואל אותו, הוא יצריך, הוא ייתן. הוא ישמח לעשות את זה.
אבל בטלוויזיה זה אפשר בלילה אחד שכל המדינה תראה את הפתק. זה בלילה אחד, במקום ללכת ברחובות, כל המדינה בלילה אחד בתוך הדירה שלהם רואים את השמחה ומשתתפים. נו, מה שידע, זה צריכים לעשות. כן? יו, יו, כן. סבא, אני עסקתי בזה 20 שנה. תגיד לו שאני... 20 שנה הוא עבד במקצוע הזה. נו, לא, לפרסם ולפרסם ולפרסם. הוא לא היה, הוא נברא בשביל זה. כן. כל אחד צריך לעשות מה שהוא יודע, מה שהוא יכול. הוא צריך מחויב. אם לא, אז נחשב כמו שהוא עשה כל הצרות. העיקוף היהודה וכל הצרות שאנחנו סובלים, כל אחד מישראל, כל עם ישראל, הוא חייב. כן, אם הוא לא יודע לעשות ולא יוצא, אז זה דומה, כאילו הוא הרג, הוא עיד יתיד לו וכל הצעות שלו. ואם הוא עושה? אם הוא עושה? זה אין דבר, אין גבול, אין גבול לסך. הוא צריך לעשות. כן. הוא כמעט התעלף. כן, האמת, האמת, כשום קורבו אלינו לא יכולים, לא יכולים להקנגד האמת. אנחנו רואים, רבינו הרב נחמן, הוא איש היחיד, והוא לא ישראל לכל אורלו. הוא רואה מה שהוא רוצה. יש כבר הליקוט עם ארון כזה, הליקוט הליקוט הלכות כזה, ‫מנסיות כאלה ושיחות כאלה, ‫הם מספיקים לנו להחזיר את כל הורם ‫לתשובה שלמה ולעבודה שם באמת. ‫כן. ‫כי סיום השיר יהיה ‫לעוד כאלה שבו... שלא... כי המופסים, שהיה, זה רק זמני, זמני. תהיה מצרים. עכשיו, היה לפני 4,000 שנה, היה נס, וזה נגמר. אבל הנביאות של רבינו, בכל... ויהיה ניסים כאלה, שעדיין לא יודעים איזה כוח, איזה ניסים יש לו. זה הנס הכי גדול שהרבינו הקודש נמצא בעולם כזה. הוא בא לעולם לקו, לעולם לשם הסבורך, לתורה, לאמת. הוא אמר, הוא אמר, נצחתי ונצח, גמרתי, גמרתי להגמר. מה פרוש? כל העולם חלקו עליו, אבל הוא גם, בין הקודשיים בסדר המידות. השם הקודש ברוך היא. דעתו. דעתו. נוטה. נוטה. תמיד לרוב. אם הרוב השעים, אין דעת לנו את הרב. השעים, לא רק השעים רוצחים. יש רשויים רוצחים שהם הולכים עם גרביים לבנות ועם שפרן וגדול. כן, ואם הם רוצחים, הם מסתירים את האמת, אז ממנו רואינו. כן. אם הוא יצמא עשום כצדיקים, הם צדיקים שהם יודעים לעזור לנו, רבינו כמו שאמר, כן, רק אני יכול לעזור. יש דברים שיהיה אפשר להגיע לשום שום תיקון. ושם אחד לא יכול לעזור. אבל אני יכול הכל. מה שאתם לא יכולים, אני יכול. הוא יכול הכל. כן.
כן. ויהיה איזה עניינים פלאים כאלה שיהיה, ואוי לא, זה יהיה שמחה כזו. אפשר להגיד פה שהחזרה לארץ ישראל עכשיו זה חלק מהפלאים האלה? עכשיו שבאים לארץ ישראל, העלייה מרוסיה, שאנחנו באנו לאדמת ארץ ישראל. כן. זה חלק כבר מהגאולה השלמה. חלק גדול. יהודים, אפילו יהודי אחד, זה יגזר לא יכול לבוא לארץ ישראל. לפחות, הם יהודים, בני אבו מיצוק ינקה. הם לא נמלים ולא ימלאו אותם, הם לא יודעים כלום. זה ציניק שנשבע. אותה, יש מדינה אחר. הוא נידו בן האגם, הוא הולך לטריפות, הכל, הכל. גם הקיבוצניקים, גם בארץ ישראל, הקיבוצניקים גם כן תינוקות שנשבו. כן. לא יודעים. לא יודעים, זה נתנות שנשבו. כן. זה היה כל נאצה בלי השקר. נאצה חורבנה כזה. אז כולם יכולים לחזור בתשובה. כן. אז כולם יכולים לחזור בתשובה, המקום, הקדוש ברוך הוא יש לו מקום לכולם. כן. אני... רק אני יכול לחזור. אבינו הקדוש. יום. הבקר אמר שהבת מלך נפלה חלשות, היא קיבלה כל הכדורים עם רב. ואני רואה, הרבה כבר אמר, ואני רואה פה אותה. אז הוא אומר, רבינו, בילוש נידיש, איניח הילזי, איניח, נזיר, איזה הרבה כבר, איזה עולה בית לארץ, איזה בלפילן, איזה דבר, זה בברגר, זה, כל הלכיתם רונו הוא רבינו. כן. אבל בחוכמה גדולה, חוכם, חוכם, עם עיל מעצמו. ראש בני ישראל. רבינו קודש גילה טיפה מן הים. כל דבריו הוא מועט מרזיק את המובה. מועט, זו ברכה. הוא מרזיק את כל העולם. אמרו במרום רובה זה אחר, זה... בלי שהוא... תמציא. נעזיק, כל רואי לו. רבי. ראשי תיבות, רבי? יו, ראש בני ישראל. כן. הוא הראש בני ישראל, הוא הרבי. רבנו הקדוש, הוא הרבי. הוא ראש בני ישראל. הוא לא סתם אמר... זהו, מי שגיל על זה, זהו. הוא רואה שזה יצרו לו, הרב. כי מרחמם ינהגן. גם כן, רשום בחושך ידעמו. הוא יושב את רב, רשום רוצחם, שאם הרחיקים מסיר, מנורי לו את האמת. כן, אם ראיתם רק כסף וכל התעבורת, כן. רבנים. רבנים. כן, יש רבנים כאלה, אבל לא, לי לאזור. רבנים בחושך ידענו. מה? אבל הנה כולו ישראל, אבי רב ישראל, לישראל. לישראל. איך הוא רבנות? עבונות שייך רק לגויים. נו, איך בואו לבונות? אז זה לא שייך לנו. איך בואו לבונות? בואו לבונות זה מי שנהל הראש בית סניתי. הצדיק הארץ. בשביל זה כל... בשביל זה הלכים לבונות. הגמרא אומרת, אין עוד למעבר הבערה, אין אם כן נכנס לרושטות. רושטות זה איפה הדעת. פינגה, כן. וזה בואו, נבואי לצד לשנה למדעת. לשנה למדעת, הבני. אם הוא היה
רואים הם מקבלים את רבינו, זה יהיה, יבוא הזמן, רואים, אני רואה לפני יויצה בשביל שנה, אני רואה מה שהיה לפני 20 שנה ועכשיו, רואים את קרמות הגולה, חדשולים, כפי שאנחנו, או יגורו חדשולים, שיהיה חורבן כזה, מוכבול אצלו, אבל השם ידעו אותך מכאן, הוא עוד את הנשמה שבידינו, לא יודעו, אז כבר אין שמיש בהם כבר. אז הוא גילה את זה שאין שמישהו אלו כאו, אבל בלודו, או גם טריו ובויו, יש איש, יש אקו, כל עצור. הוא גילה, אין שמישהו אלו כאו, שאני בואי, יש נבוא אלו, אז אין שמישהו כבר. הוא יכול לעזור. הכל. אז באמת, מי שרוצה באמת לחזור. וגם כן, הוא רוצה פעולות רק, אפילו באלה, שלא יודעים ממנו. אם הוא כבר נמצא בעולם, על כתם אברהם וכל מה שגילה, והייתי רבינו בעצמו. יש לו מועילום, הוא כבר, הוא כבר... האמת נעצר הכל. אכלת? ברוך השם, ברוך השם. ברוך השם. יש מישהו בגלל? אולי הייתי עם כסף. בלודו, או גם טריו ובויו, יש איש, יש אקו, כל עצור. הוא גילה, אין שמישהו אלו כבר, שאני בואי, יש נבוא אלו, אז אין שמיש כבר. הוא יכול לעזור הכל. אז באמת, מי שרוצה באמת לעזור. וגם כן, הוא רוצה פעולות רק, אפילו באלה, שלא יודעים ממנו. אם הוא כבר נמצא בעולם, על כתם אברהם וכל מה שגילה, והייתי רבינו בעצמו, יש לו מועילום, הוא כבר, הוא כבר.